ואם תצטרפו אלינו, בדיוק יצאנו פה מדיון, בבית המשפט העליון, תצטרפו אלינו, אנחנו רוצים להראות לכם את האוכרים, אנחנו רוצים להראות לכם בדיוק את אותם האנשים שבכספים, בעתירות של עשרות כמהם בשנה, מציפים מערכת בית המשפט בישראל, במיוחד את בגץ, על כל חלקה, על כל פיסה של אדמת ארץ ישראל הקדושה, להציק, להמציא מסמכים, סיבות למיניהם. ועכשיו לפניכם אתם תראו את כמאל משרקי, מארגון האוכרים חקל באימון ממשלת גרמניה ואירלנד, בעבר גם נורווגיה וספרד. עכשיו אתם רואים אותה לפנינו עם החמולה של הפלאחים שלה, שהיא לפי לפחות מידע שיש בידינו, מי יודע כמה הוא מאמן. אין להם מושג במערכת בתי משפט, אין להם מושג באמצעים משפטיים, אין להם מושג במה שיש למערכת, מערכת מדינית, מפרדת רשויות להציע. זה פלאחים שמאבדים אדמה, לא יודעים בכלל על הקיום של מערכות מהסוג הזה, ואם בא ולא תציע מהם הצהרות, בא מבקשת מהם לעתור בשמם על כל חלקה של התיישבות יהודית בדרום הר חברון, במיוחד גם הפעם, אנחנו רואים גם את זה בגוש עציון, בנוקדים, ואנחנו רואים אותה גם מתדרכת אותם, וכל פעם שהיא מוציאה מהם הצהרה, כל פעם שהיא משכנעת אותם לעתור בכל מיני כלים שזרים להם, של מדינה דמוקרטית, מדינה תקינה, הם כמובן קופצים על המציאה, לפעמים גם הם לא רוצים אותה בכלל, אבל מה שהיא גוצרת קופונים יפה מאוד ממדינות זרות שממנות את כל הסיפור הזה, הם צריכים לשלם שקל, וגם צריכים להיכנס לתוך יישוב יהודי, במקרה הזה נוקדים, ובהסכמת לצערנו עוד מעט זה ישתנה, בעזרת השם, המינהל האזרחי וצהל, לאבד קרקעות שהם דורשים לאבד אותם, למרות שכולם מסכים שאין להם בעלות על הקרקע הזאת. הם מנהלים את המינהל האזרחי. אני רוצה להציג לכם את מי שבפועל כנראה מנהלת את המינהל האזרחי בצהל, עורך דין כמאל משרקי. כמאל משרקי, זה יהיה הגזמה להגיד שאת מנהלת את המינהל האזרחי? זה יהיה הגזמה להגיד דבר כזה? שאת מהלכת עליהם אימים? עוד בעזרת השם, אולי עוד מעט גם, את יודעת שהם לא ידברו איתך יותר? אני מכיר כמה נפשות פועלות, הם יפסיקו לענות לך למיילים בעזרת השם. בעזרת השם, את לא תצליח יותר להלך עליהם אימים. זה ייגמר הסיפור בעזרת השם. אם לא ינוח להם, תפגשי אותם רק ורק בגץ, לא יהיה מסע ומתן, את לא תעשי סלקציה בכניסה ליישוב יהודי, מי נכנס ומי לא לאבד את הקרקע, את לא תנהלי שום דבר. את אמרת סמוטריץ', לא אני. אבל אולי את צודקת. כמאל משרקי, את חושבת שהחגיגה תיגמר עוד מעט? שתפסיקו להלך אימים על ההתיישבות בדרום הר חברון, בגוש עציון, במימון ממשלות זרות? אני מבטיח לכבות את הסרטון הזה ולהפסיק לצלם, עורך דין כמאל משרקי, רק תגידי לי כמה את מרוויחה מממשלת אירלנד מכל הסיפור הזה. בואי תגידי לי. מה יוצא לך מזה? גברת, עורכת הדין של חקל, גברת זומר, נכון? את יהודיה, ככל שאני יודע. מה יש לך לחפש עם כל הפלאחים, עם כל הגברת מנצרת פה? מה יש לך לחפש איתם? לקחת קרקעות מיהודים, להרוס עצים, להרוס שבילי אופניים? מה מניע אותך לפעול נגד העם שלך, אם מותר לי לשאול? בסדר, כמר, אנחנו מכירים כבר את המנטליות, איך אמר עורך דין של נצרת, גאים בלימוד הפלסטינית של העיר, שכחו שהם בישראל, כן? אבל מה לך? מה לך ולימוד הפלסטינית של הגברת לידך שאת עובדת אצלה? מנכלית, ארגון האוכרים השתולים, חקל, עורך דין כמאל משרקי. את לא חושבת מהלכת קצת אימים על מערכת הבית? את לא חושבת שהחגה תיגמר עוד מעט, שהמנהל האזרחי עובר לידיים אחרות? את לא חושבת שהחגה תיגמר? אני בטוח שהמתיישבים לפחות מחככים בידיהם ושמחים שלא יוליכו יותר מאימים ולא יציקו להם. ואני די בטוח, אתם שואלים אותי, שרוב החבר'ה פה, הבחורים הפלסטינים הנחמדים, בכלל לא יודעים מה את רוצה מהם בכלל. הם לא נראים לי כל כך, מה שנקרא, בגץ מטיריאל, לא נראה לי יש להם בכלל במלון מונחים שלהם כל מערכת בית המשפט והדברים האלה. איך הם רגילים? גרים אצלם שפותרים אצלם דברים אחרת, נכון? את מכירה את זה, כמאל משרקי, בואי דברי איתנו. עורך דין כמאל משרקי, כמה את מקבלת, איך קוראים לארגון הזה שאת שם מקבלת מוכספים? Bread for the World, טרוקר, טרוקר, איך קוראים להם לארגון האירי הזה, כמאל משרקי? דרך אגב, התקציב שלכם גדל, בדקתי, 2018. 1,200,000 שקל, עכשיו כבר 1,600,000 שקל. זה על העבודה משתלמת, כמו שאומרים. אבל למה את לא מדברת איתנו? לפעמים הפעם היית מדברת איתנו. אם תום היית מדברת ואיתי לא, זה אפליה. ממש לא יפה. מה עוד בתוכניות שלכם? יש לכם סוסיה להעיף משם את המתיישבים? מארץ ישראל הקדושה, עכשיו גם... מה עכשיו נוקדים? מה עוד יש על הפרק? דברי איתנו.
עורכת הדין זומר, אני יכול לשאול אותך מה מניע אותך לפעול להיות חלק מה... למה לא תרצי להיות עורך דין? יש עמותות אחרות, יש עוד דברים אחרים, למה? אני שואל, אני לא מניח הנחות. למה? כסף יותר טוב אצלכם שזה עם ממשלות זרות והכסף לא בא ממדינת ישראל או מאנשים החיים במדינת ישראל? גברת נועה זומר, אם אני לא טועה זה השם, רואים אותך כרגע מאות אנשים בלייב והם רק רוצים לדעת את התשובה מה מניע אותך, מה המוטיבציה שלך? את מוקפת פה באנשים, יש להם מנטליות אחרת, לאום אחר וכבודם במקומה מונח, כמובן חוץ מהן של הממשלות הזרות, כן, של לקבל את כל המיליונים האלה ולהציף אותנו. קוראים ליהודים סבל, אתם כבר מהלכים אימים על המנהל האזרחי בצורה כזאת, שעוד מעט הוא יחליף ידיים ועוד לא תלכו יותר, כי הוא שם אנשים שלא יסבלו את זה יותר. אני אקל את זה פוליטיקה כמובן, כן? האם אתם מבינים שהמסיבה עומדת להיגמר? עורדין כמה נשאר, כי האם אתם נותנים לנו עכשיו טרמפ חזרה לגוש, לחבר'ה פה, לכפרים הפלסטינים? לפחות, אם השירות כולל גם הסעה, רויאל, ספשייל, לימוזינה, מאחר שממשלת אירלנד וגרמניה מעורבות בסיפור הזה, לכאורה, כן? עם מה שכתוב בגטסטר נכון. ברד פור די וולד, מקבלים ממשלת גרמניה, מקבלים כמובן מאיחוד האירופי. והטרוקר הזה, הארגון גם כן הנוצרי האירי, שמאמן אתכם. יש הקשרים לארגונים מנוצרים שבאים רוצים לעשות לנו סדר במזרח התיכון, או עורך דין נשארתי. האם את בעצמך נוצריה כך שלא תכף לפנות עליהם ואיך לדבר לליבם? האם החשבונית לטקסי תשלם עליה ממשלת אירלנד? זו השאלה שלי. אנחנו הולכים פה סיבוב לסינמה סיטי, ברוך השם. ואנחנו נעזוב אתכם לנפשכם לעת עתה, ואנחנו נמשיך להיפגש בתי המשפט, ועוד מעט, גברת משרקי, החגיגה תיגמר, כי המנהל האזרחי לא יסבול את זה יותר. חברים, אנחנו חוזים, אני אשמח לדבר בעזרת השם עם עורכת הדין שמייצגת, אני עדיין שם, אנחנו ננסה לתפוס אותה, עורכת הדין שמייצגת, אולי תסכים לדבר איתה, אני לא תמיד עורכי הדין שמייצגים את היישובים, את ההתיישבות, רוצים לדבר, היא במקרה הזה, אולי קצת תשפוך לנו אור על הפרשה הזאת. שערו איתי עוד שנייה, גם אין מה לעשות, תנועה זה תנועה, זה תנועה, אם תרצו, אנחנו בתנועה, כמו שאתם רואים, אנחנו בתנועה חזרה לכיוון בגץ, ואנחנו עכשיו ננסה לדבר, חתנית עורכת הדין צופנת נודמן, מייצגת את היישוב נוקדים, שכמובן כל חלקה בצד המזרחי, בצד המערבי, מהלכים אליהם אימים, באמצעים משפטיים אני מתכוון, כן, אפילו פלחים האלה, אני אפילו לא בטוח שמעניין אותם בכלל לימוד פלסטינט או אלימות בסוג כזה או אחר נגד יהודים, אני שופט אותם לקו זכות, אני לא חושב שזה בכלל, לא רוצים לאבד את הקרקע, אנחנו יודעים על מקרים רבים ששמענו מה שאנשי השטח שלנו שמעו, שפשוט אין להם בכלל עניין בה, אוי, אנחנו רואים את צופנת פה בהשגחה פרטית. צופנת! לא, ליוויתי אותם לסינמה סיטי. ברוך השם, חבר'ה, תשארו איתנו. צופנת, תגיד לנו. צופנת, אנחנו לייב. ליווינו אותם. את רוצה להגיד כמה מילים לתומכים שלנו או לא? אז בסדר. אמרתי להם שבהרבה מקרים לא זה. אז ישר כוח. תודה רבה. תודה. וכל טוב, נהיה בקש, כל טוב. טוב, חבר'ה, אמרתי לכם, בהרבה מקרים, אינתם עורכי הדין לא רוצים להרבות במילים, אבל הם עושים עבודת קודש מול כל העתירות האלה. דיברנו מקודם, יש גם עניין לצאת למתקפה במקרים כאלה של עתירות נגד. על מנת לא לאפשר למנהל ולמדינה בכלל לדבר איתם, בכלל לקבוע אפשרות לתת להם לאבד את הקרקע שלהם אם אין להם בעלות עליה. זה נושאים מסובכים, זה נושאים משפטיים. אנחנו מאוד מקווים, כמו ששמעתם שאמרתי לעורך דין משרקי האוחרת הזאת, מנצרת, מאוד מקווים שיהיה לזה סוף ומישהו במנהל הזה יגיד, אנחנו לא מדברים איתכם, אנחנו לא מנהלים איתכם משא ומתן. כמה משרקי לא תעמוד בכניסה ליישוב יהודי כזה או אחר, נקרא לזה התנחלות לצורך העניין, מילה מאוד מכובדת, ותגיד מי נכנס, מי יוצא לאבד את הקרקע, כי המנהל האזרחי רק לא רוצה שיצרו לו עבודה. לא רוצה שמה שנקרא יציפו אותו בעתירות, שהוא יצטרך להגיב עליהם לפי החוק ולפי הנהלים. אז שיהיה לכם המשך יום נעים, נמשיך לחשוף אותם. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים על הארגון הזה חקל, גם בפלטפורמת הקרת האוחר, עורך דין משרקי, וגם בספר מדינה למחירה של מתן פלג, תרכשו אותו, יש עכשיו מחיר מבצע, ובעזרת השם תבינו מי מנהל פה את המדינה מאחורי הקלעים, ואני אתן לכם רמז מי זה, זה לא אוהבי ציון. אתן לכם יום נפלא.